שלום, אדם מתיאס חוקר איי. כלכלה פוליטית. מה שלומך, אורי? מחזיק מעמד. אנחנו עומדים לדבר על מגמות עומק והתפתחויות גם במדינת ישראל, גם באזור במזרח התיכון וגם בעולם בכלל. בבקשה. או-אה, הייתי בטוח שיהיו שאלות יותר מכוונות להתחלה, אבל uh, אני אתן את המסגרת הזאת, בסדר? אז קודם כל, לי קוראים אתייה סעדם, uh, ואני חוקר בנושא כלכלה פוליטית, אני מרצה בנושא ומנהל גם uh, פודקאסט uh, שנקרא פולס פוזיטיב, שעוסק בנושא גיאופוליטיקה, פסיכולוגיה חברתית, uh, פסיכולוגיה פוליטית ועוד מגוון uh, uh, רחב של נושאים. ו... אנחנו היום הולכים לנתח את מה שקורה כרגע בעולם, בשנים האחרונות, מתעצם בדיוק עכשיו ולאן זה הולך, ואנחנו הולכים לנתח את הדבר הזה תחת שלוש קטגוריות מרכזיות. בסדר? הקטגוריה הראשונה שאנחנו ניכנס אליה היא האזורית, המאוד מאוד ספציפית שלנו, פנימה, פה בתוך ישראל. מה שנקרא סדר ישראלי חדש, זאת בעצם כותרת מתוך נאומו של הנשיא ריבלין שהוא נתן בשנת 2015 בנאום המוכר שלו והידוע שלו של נאום ארבעת השבטים. זה בעצם מה שהניע תהליך שנקרא סדר ישראלי חדש, הדרך שבה אנחנו משנים את המבנה של החברה הישראלית. ברמה הניהולית, ברמה של המבנה הניהולי. אחר כך אנחנו בעצם ניגש לאזור שלנו, אנחנו כידוע נמצאים במזרח התיכון, ולכן אנחנו בעצם אה, נדבר קצת על האירועים של השינוי המבני שעובר המזרח התיכון, תחת כותרת שנקראת אה, מזרח תיכון חדש. ומתחת לדבר... מעל השכבה הזאת אנחנו בעצם הולכים לראות איך העולם כולו מסתדר מחדש ויש איזשהו רי, רי ארגון בעולם כולו וזה תחת כותרת גבוהה יותר שנקראת סדר אה, עולמי חדש. אז בעצם יש לנו סדר עולמי חדש שהוא מונה על ידי סידור מחדש של אזורים מסוימים בעולם ובשכבה מתחת אנחנו נראה שפנימה בתוך כל מדינה גם היא עוברת ארגון ועוברת בעצם, מה שנקרא, אה, אה, במקרה שלנו, סדר ישראלי חדש. איפה אתה היית רוצה שנתחיל? בוא נתחיל ב... בסדר ב... חדש באר... במדינת ישראל, נעבור למזרח התיכון ונעבור לעולם. אוקיי. אם אני... כן, אני מניח שמה שקורה בישראל מושפע גם מהסדר העולמי, כל דבר. משפיע על כל דבר, אבל בוא נתחיל במדינת ישראל, בייחוד גם uh, להתייחס למה שקורה היום, במלחמה הנוכחית. אוקיי, okay. אז הנקודה שאתה uh, התחלת בה היא נקודה מאוד מאוד חשובה להבנה. בעצם הנקודה שלנו אומרת כזה דבר, מדינת ישראל משתנה, כי העולם משתנה. האזור שלנו משתנה, כי העולם שלנו משתנה, ומדינת ישראל משתנה, כי האזור שאנחנו נמצאים בו משתנה. אז חשוב מאוד להבין שאנחנו נמצאים בתקופת מעבר. בתוך תקופה שמה שמאפיין אותה זה בעצם שינוי. שינוי כלשהו שהאנושות עוברת, שינוי כלשהו שבני אדם עוברים, שינוי כלשהו שאנחנו פה במציאות הישראלית שלנו עוברים. ואז אנחנו רוצים להבין, שנייה אחת, על איזה שינוי אנחנו מדברים, מה הכוחות שמניעים את השינוי הזה, מתי התחיל הפוש הזה לכיוון השינוי, ושם אני בכוונה, בגלל שאני יודע שאני מדבר איתך, אני אגע בנקודה בזמן שבמחקר שלי אני זיהיתי שהיא נקודה מאוד מאוד קריטית שבה התחיל בעצם השינוי. אז הנקודה שאיתה אני הייתי רוצה לפתוח היא בעצם מלחמת יום כיפור. חמישים שנה אחורה אנחנו יושבים ואנחנו רואים בעצם מצב מאוד דומה למצב שאנחנו נמצאים בו היום. גם ברמה של היחסי המזרח התיכון מול ארצות הברית. גם ברמה של אמברגו נפט שהיה כאן על ארצות הברית וכן הלאה, דבר שמאוד השפיע על היציבות של ארצות הברית בכלל הייתה אחרי הניקסון שוק בשנת 1971, היה לה בעיות כלכליות מאוד משמעותיות, והיא חיפשה למה להצמיד את הדולר שלה, היא החליטה שהיא תעשה את זה בנפט, ואז בעצם היא הייתה צריכה להגיע לאזור שבו יש הכי הרבה נפט בעולם, שזה האזור שלנו כמובן. ופה אנחנו כבר נכנסים לאירוע של בו היה לנו את מלחמת יום כיפור, ששינתה לחלוטין את המזרח התיכון, והחל מאותם שינויים, פחות או יותר, חיינו במשך 50 השנים האחרונות. והיום אנחנו נמצאים פחות או יותר באותה נקודה. גם מדינת ישראל חווה מלחמה מאוד משמעותית, עם אותם סימפטומים שהיו לנו אז. מה שנקרא סוג של מלחמת קיום, נתפסנו בהפתעה, הכל אותו דבר. Okay? גם במזרח התיכון אנחנו רואים את ההתנערות של מדינות ערב שחותרות לכיוון של גוש הבריקס, שזה סין ורוסיה, ובעצם הופכות להיות לעומתיות לארצות הברית, אז אנחנו נמצאים פחות או יותר באותו המצב שהיינו בו לפני 50 שנה. ברמה הגיאופוליטית האזורית שלנו וגם ברמה של... האתגרים שיש למדינת ישראל, מלחמה כוללת מול מדינות ערב וכו'. מיד לאחר המלחמה הזאת, החלו שינויי עומק משמעותיים פה בתוך... מיד לאחר מלחמת יום הכיפורים, אתה מתכוון. כן, כן. בתוך החברה הישראלית, התחילו לצוף שינויים עמוקים מאוד שקרו כאן. אם אנחנו מדברים על המהפך שבא כמה שנים אחרי זה, עליית הימין לשלטון, ואם אנחנו מדברים בעצם על התחושה שהייתה לישראלים, לאזרחי ישראל, שמשהו לא טוב קרה פה. כמעט איבדנו את המדינה, היה כאן אירוע שיש מי שיגדירו אותו כקונספירציה, ויש מי שיגדירו אותו כקונספציה, אבל בכל מקרה גם הקונספירציה הזאת וגם הקונספציה הזאת התפוצצו לנו בפנים. עד היום המידע הזה חסוי, אף אחד לא באמת יודע מה קרה, אנחנו יכולים לזהות דפוס מאוד דומה למה שקרה בשביעי לעשירי, מבחינת רגשות הציבור, חוסר אמון בממשלה, ועוד הרבה מאוד דברים מאוד מאוד עמוקים שהתחילו לחלחל בציבוריות הישראלית. שם בעצם היו קבוצות שונות של אוכלוסיות שהבינו שצריך להיות כאן שינוי, שאם אנחנו רוצים לשרוד קדימה כמדינה עצמאית, ריבונית, כחברה ישראלית, בתוך הג'ונגל הזה שאנחנו נמצאים בו, משהו צריך להשתנות, משהו במערכת, משהו במבנה, משהו בשיטה, משהו בחברה, משהו בתפיסות העולם שלנו צריך להשתנות. שם בעצם נזרעו הזרעים הראשונים של מה שאני מכנה תנועת השינוי בישראל. אותה תנועת שינוי, דרך השיחה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נמתח קו ישיר בין מפלגת דש, סליחה, תנועת דש, שהיא בעצם התנועה לשינוי דמוקרטי, שהוקמה באותם השנים. מיד לאחר מכן אותה תנועה הפכה להיות, שינתה את צורתה והפכה להיות מפלגת שינוי. מיד לאחר מכן, מי שלקח על עצמו את מפלגת השינוי היה יוסף טומי לפיד, אביו של יאיר לפיד, והוא הוריש את מגמת השינוי הזאת ליאיר לפיד, שבעצם אמר, אבא שלי לא הצליח להביא את השינוי עם מפלגה, אני אייצר גוש שינוי. והחל מהרגע שיאיר לפיד נכנס לתמונה, הוא בעצם התחיל לייצר את גוש השינוי. עד לרגע השיא שבו הוא בעצם הפך להיות ראש הממשלה של מה שמכונה ממשלת השינוי. אז אנחנו רואים קו ישיר לאותם אירועים שהתחילו לפני 50 שנה, והסתיימו 50 שנה אחרי באירועים שאנחנו מכירים עכשיו, ובעצם מה שאנחנו נראה זה שיש איזושהי תנועה שהתפתחה אה, במשך עשרות שנים, שמטרתה להביא לשינוי מבני תהומי משמעותי בחברה הישראלית. התנועה הזאת בעצם פעילה גם בקמפיינים תודעתיים, גם ברמה הפוליטית, גם ברמה של הארגונים החברתיים שנמצאים במדינת ישראל ויוצרים רשת של ארגונים שהם תומכים את התנועה הזאת, ובתוכה אנחנו רואים גם שיש לנו את כל מה שאנחנו רואים קמפיין שטח. שזה מה שאנשים בטעות קוראים לו מחאות. מחאות שהן מחאות מהונדסות, ממומנות, משונעות על ידי גורמים מחוץ למדינת ישראל, שמניעים את המהפכות האלה, מה שהם מכנים בכלל העולם מהפכות הצבאיים, ובעצם מנהלים את אותו קמפיין כרגע פה בשטח במדינת ישראל. מה שהתחיל בפתח תקווה והתגלגל לבלפור והפך להיות קפלן, והיום זה מחאת החטופים. מדובר באותם גופים, אותם גורמים, אותם אנשים שנמצאים תמיד בשטח ובסופו של דבר מתגלגלים אל כל פעם דרך אה, אירוע אחר, פעם זה המערכה המשפטית, פעם זה תיקי האלפים אה, ופעם אה, אנחנו מדברים על החטופים, אבל בסופו של דבר מדובר בקבוצה מאוד גדולה שדוחפת אותנו לכיוון שינוי מסוים. מהו השינוי הזה? השינוי הזה הוא בעצם שינוי סדרי עולם. אנחנו מדברים ברמה הגלובלית על שינוי מאוד מאוד משמעותי בשיטה הניהולית של העולם, ואנחנו מדברים על שינוי מאוד מאוד משמעותי בערכים שעל בסיסם השינוי הזה וההתנהלות שלנו כבני אדם אה, תהיה, שינוי במבנה הכלכלי, שינוי במבנה החברתי וכן הלאה. אחר כך אנחנו נבדוק אם השינוי הזה הוא בכלל טוב לנו, אבל השינוי הזה הוא בעצם אה, מוביל אותנו לכיוון גלובליזם. אנחנו בעצם רואים את המעבר ממודל אחד שהאנושות חיה תחתיו במאה השנים האחרונות, שזה נקרא מודל הלאומיות, אל מעבר לשיטה אחרת, שנקראת גלובליזם. בעצם אנחנו רואים את עלייתו של ממשל גלובלי דרך גופים בינלאומיים גלובליים שצוברים כוח מעל ממשלות העולם. אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד גופים כאלה, כמו למשל ארגון שנקרא WEF, ה-World Economic Forum. אנחנו יכולים לראות את זה דרך ארגון שנקרא WHO, שזה ארגון הבריאות העולמי. אנחנו יכולים לראות את זה דרך אה, האו"ם, נאט"ו, כל הארגונים האלה הם בעצם נמצאים בהליך של קונסולידציה של כוח, ריכוז כוח אצלם, ובעצם מייצרים שכבה שמכתיבה למדינות ריבוניות מה לעשות תחתיהם. אז אנחנו רואים שכבה אחת ניהולית שמתגבשת, צוברת כוח ועוברת תהליך. של ריכוזיות של כוח על חשבון מדינות הלאום שהופכות להיות תחת אותה שכבה ניהולית. במקביל לריכוז הכוח באותה שכבה של אה, גופים בינלאומיים, אנחנו רואים התפרקות מכוח של השכבה הלאומית, של שכבת מדינות הלאום. אנחנו רואים מדינות מתפרקות, אנחנו רואים את רמת האמון של האזרחים במדינות יורדת, צונחת, בכל המוסדות הממשלתיים, בכל המוסדות של הממשלה הרחבה, המוסדות הכלכליים, וכן הלאה, גם במבנה החברתי כולו. ואנחנו גם רואים את הלאומיות אה, עצמה מתפרקת ברמת הקשר של האזרח אל הלאומיות שלו, אל הלאום שלו. אנחנו גם רואים מדינות שמתפרקות פיזית, כמו למשל פה באזור שלנו, אנחנו נראה את לבנון, מדינה שהיא... Uh, התפרקה לחלוטין, אנחנו נראה את סוריה, מדינה שהתפרקה לחלוטין, עיראק, מדינה שהתפרקה לחלוטין, uh, אנחנו uh, נראה מדינות שנמצאות תחת uh, מלחמות אזרחים, ובעצם אותן מדינות מתפרקות, גם ישראל נמצאת תחת הסנריו הזה, uh, שאנחנו עלולים למצוא את עצמנו בתוכו. אז אנחנו רואים לאומים, את מודל הלאומיות בעולם, uh, מתפרק בעצם, אוקיי? Okay? עכשיו, חשוב להבין איך נוצר בכלל מבנה הלאומיות. מבנה הלאומיות, של, המבנה של מדינות לאום, נוצר לפני בערך 100 שנה. פה באזור הספציפי שלנו, תחת הסכם שנקרא סייקס פיקו, איפשהו בין השנים 1916 עד 1922, אבל בעיקר בין 1919 ל-1922-3. שזה ממש מאה שנים אחורה, והמטרה של המודל הזה של לאומיות היה לפרק מודל גדול יותר, שהיה נקרא מודל האימפריות. לפני שהיו מדינות לאום, בעצם היו אימפריות מאוד מאוד גדולות. היה לנו באזור שלנו אימפריה ששלטה כאן כמעט 800 שנה, שזה היה האימפריה העות'מאנית. היה לנו את אוסטרו-הונגריה, שגם התפרקה. אז היו הרבה מאוד אימפריות גדולות, ובעצם המטרה הייתה לפרק את כוחם של האימפריות, להעביר אותם תהליך שנקרא בלקניזציה. בלקניזציה זה אומר לקחת מדינה גדולה, או ישות גדולה, ולפרק אותה לתתי מדינות קטנות, או תתי לאומים קטנים. זה קרה גם באזור הבלקן, ש... ומשם בעצם השם בלקניזציה. עכשיו, הפרקטיקה הזאת, זאת הפרקטיקה שמיושמת כרגע באזור שלנו. ההליך של בלקניזציה נועד, <אח> אחרי שפירקנו את השכבה של אימפריות, עברנו למודל יותר קטן של לאומים קטנים, מדינות לאום, עכשיו המטרה היא לפרק את מדינות הלאום, על מנת שנוכל לעבור למבנה של גלובליזציה. אם אנחנו נפרק את האימפריות, ואחר כך נקטין אותם ללאומים קטנים, ואז ניקח את מדינות הלאום ונפרק אותם לתתי מדינות קטנות, אז בעצם לאותם תתי מדינות קטנות יהיה פחות כוח להתנגד לכוח הגלובלי העולה מולם. וזה הסנריו שאנחנו נמצאים בו כאן במזרח התיכון. אתה רוצה לשאול איזושהי שאלה? לא, לא, אם אני רוצה אני אשאל. אוקיי. תראה, אז... מה שרציתי לשאול אותך, אתה מדבר על התפרקות הלאום. התופעה הזאת של התפרקות הלאום בין היתר באה לידי ביטוי, נגיד, באיחוד האירופי. נכון. אבל דווקא עכשיו בארצות מערב אירופה עוזר עניין הלאום. זאת אומרת, הקבוצות הלאומיות התחזקו והן גם זוכות בבחירות, כמו... כי הן רואות. כי הן רואות את הניסיון לפרק את הלאומיות. ולכן בעצם נוצר מצב של התגוננות מול האויב שבא לפרק את הלאומיות. עכשיו, המודל שהתחילו בו לפני מאה שנה היה מדינות לאום, אבל במהלך הדרך הם בחנו עוד מספר מודלים שהפכו להיות טובים יותר בעיניהם. למשל, מבנה שנקרא קנטונים. אז עם השנים אנחנו ראינו מדינות כמו למשל גרמניה, שהיא בנויה מחמישה או שישה מחוזות, מה שנקרא קנטונים שונים, שמרכיבים מדינה אחת. אנחנו יכולים לראות את אותו מודל בדיוק בקנדה. גם קנדה בנויה מחמש או שש מחוזות שונים, קנטונים שונים. גם שווייץ זה המודל השוויצרי בסופו של דבר. היא בנויה תחת מודל של קנטונים. אם אנחנו נסתכל על כל המדינות שנמצאות תחת המונרך הבריטי, שהוא מי שמנהל את האירוע בסופו של דבר, אז אנחנו נראה שזה המודל שהוא יישם בקולוניות שלו, כי אם אנחנו נסתכל לצורך העניין על ניו זילנד, על אוסטרליה, אם אנחנו נסתכל על קנדה, המדינות הגדולות שנמצאות תחתיו, תחת המונרך הבריטי, הן בנויות כבר במודל הזה, במודל הקנטונים. ולכן אנחנו נראה מעבר ממודל הלאומיות אל מודל הקנטונים, שהוא המודל שנבחר להיות המודל הבא. זאת אומרת, זאת הדרך לפרק לאומיות, להקטין את הלאומיות לתתי קטגוריות שנמצאות באותה חברה ולתת כביכול אוטונומיה לכל קנטון בנפרד. עכשיו, אם אנחנו נלך אחורה ליום לפני השביעי לעשירי, אם אנחנו נלך לשישי לעשירי, אוקיי? ואנחנו נקרא את כותרות העיתונים שהיו כאן בעקבות מה שנקרא אירועי המהפכה המשפטית או ההפיכה המשפטית שהייתה כאן, אז אנחנו נראה שהכותרות שהיו בעיתון היו שתי מדינות לעם אחד, מדינת יהודה ומדינת ישראל, או שאנחנו נראה את הניסיון להציג את המודל השוויצרי. האם מדינת ישראל תעבור למודל של קנטונים, שבו אנחנו ננסה להבין, אוקיי, אז איך הולכים לחלק את החברה הישראלית? איזה קנטונים יהיו כאן? אז אנחנו מדברים על אה, נאום ארבעת השבטים של רובי ריבלין, שבעצם הגדיר מה יהיו הקנטונים שיהיו כאן. זאת אומרת, קנטון אחד לחברה הערבית בישראל, קנטון אחד לחרדים, קנטון אחד לציונות הדתית, וקנטון אחד... לחילונים. זאת אומרת, כאן יש כבר רצון לחלק את מדינת ישראל למודל של ארבע, אוקיי? זה נקרא בלקניזציה. כל התהליך הזה של לקחת מדינת לאום, לבוא עם פטיש גדול, לתת לה בראש ולפרק אותה לישויות קטנות, דרך זה שאנחנו מייצרים סוג של מלחמת אזרחים, או מאבק בין מיעוטים שונים, מעלים את המאבק המיעוט... והמתחים החברתיים בין מיעוטים שונים בחברה, יוצר את ההתרחקות שלהם אחד מהשני, ואת הרצון לחיות בנפרד. זה מודל שקראו לו בעיתונות, מודל ההיפרדות. והמודל הזה, זה המודל שחתרו אליו, וזה המודל שהיה וכיכב בעיתונים שלנו, ההכנה התודעתית כבר בוצעה לקראתו, לפתרון הזה. כן. <אם> אנחנו צריכים להבין שזה מגיע מתוך תוכנית רחבה למזרח התיכון כולו, ומתוך תוכנית רחבה לעולם כולו. המטרה בעצם של מי שאוחז בתודעה של גלובליזם, בתודעה... אתה אומר תוכנית, זאת אומרת, יש אנשים מסוימים שהם מתכננים את הדברים האלה. כן. התוכנית הזאת היא תוכנית שאני יכול ממש... להגיד לך מה הבסיס שלה פה במדינת ישראל. התוכנית המקורית היא תוכנית בשם תוכנית ינון. זאת תוכנית בעצם שנכתבה בשנת 1982, על ידי, או 84, על ידי איש בשם עודד ינון. עודד ינון היה אסטרטג פוליטי בכיר מאוד, היה מקורב מאוד לאריק שרון, מקורב מאוד לחוגים מאוד מאוד... מוכרים בימין הישראלי. ובעצם התוכנית הזאת שנקראת תוכנית ינון, שהיא נקראת גם בשמה אחר, אסטרטגיה למזרח התיכון, אסטרטגיה פוליטית למזרח התיכון בשנות ה-80, משהו כזה. התוכנית הזאת, כל אחד יכול לגשת ולחפש אותה במסמכי, באתר הכנסת ולמצוא אותה, היא נמצאת שם, תוכנית רשמית. ובעצם התוכנית הזאת, בעצם, טענה שמדינת ישראל לא ניצלה נכון את מלחמת יום כיפור. במלחמת יום כיפור היא בעצם הפסידה נכסים קריטיים ומשמעותיים אה, שמדינת ישראל יכלה למנף אחרת, ובעצם התוכנית הזאת אומרת שמה שאנחנו צריכים לעשות במזרח התיכון זה לפרק את, מדינות, את המדינות שנמצאות סביבנו לתתי מדינות, על מנת שהם לא יהיה להם מספיק כוח, כדי להתנגד למדינת ישראל ולהגמוניה שמדינת ישראל יכולה לצבור כאן כמעצמה מובילה במזרח התיכון. זאת אומרת, המטרה היא לגשת לעיראק, שאנחנו רואים אותה כאויב, לתת לה בראש בפעולה צבאית, לפרק אותה לתתי מדינות, כמו שקרה בסופו של דבר, ובעצם אחר כך יהיו שתיים-שלוש מדינות של מיעוטים שהם גם... אויבים אחד של השני, הם נמצאים בתחרות אחד עם השני, ואז המדינה הזאת כבר לא תהווה איום על מדינת ישראל. אבל התוכנית הזאת שנקראת תוכנית ינון, בעצם דיברה ממש על כל מדינה שנמצאת במזרח התיכון, כל מדינה שהיא שכנה שלנו, והיא גם בעצם הגדירה את זה שאנחנו צריכים לפתוח בעימות מחדש עם מצרים, אפילו אחרי שהיינו איתם בשלום, כדי להחזיר אלינו את סיני. כי אנחנו הפסדנו נדנן, שיכלנו למנף את זה בצורה אחרת ולהחזיר אותו, ולכן מדינת ישראל צריכה לבנות את עצמה מבפנים דרך כוח כלכלי, שייצר כוח פוליטי, גלובלי, שייצר כוח צבאי, שיאפשר למדינת ישראל לפעול בצורה הזאת כלפי המדינות השכנות אלינו. הוא גם מדבר על ירדן כמדינה שאנחנו נצטרך להיכנס שוב לעימות איתה. והוא מדבר על כל שאר המדינות באזור שאנחנו נהיה מי שיפרק אותם לתתי מדינות כדי שהם לא יאיימו על ישראל. זה המודל, תוכנית ינון, ככה הוא נקרא. התוכנית הזאת בעצם הוגשה לאמריקנים, שמאוד מאוד התעניינו בתוכנית הזאת. הם עשו בעצם איזשהו שדרוג שלה, ובעצם קראו לתוכנית המשודרגת שלהם, שזה לקחת את האינטרס הישראלי שבה... לידי ביטוי בתוכנית הזאת, לשלב בתוכות האינטרס האמריקני, ואז להוציא תוכנית חדשה, שהיא שילוב של האינטרס האמריקני עם האינטרס הישראלי. התוכנית הזאת נקראת Clean Break, אוקיי? Okay? תוכנית שנקראת Clean Break, זו תוכנית שהממשל האמריקני הצניח על שולחנו של uh, ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, בשנת 1996, מיד אחרי שהוא נבחר לראשונה בבחירות, אחרי רצח רבין, כאשר היו בעצם שני מועמדים בבחירות האלה, אחרי שהזיזו את רבין, ובעצם המועמדים היו שמעון פרס, שכידוע הוא גלובליסט, וכידוע הוא רצה לייצר פה מזרח תיכון חדש, שזה בדיוק להמשיך את התוכנית הזאת, זאת הייתה המטרה של אם הוא היה נבחר, ואותו בנימין נתניהו, <coughs> שאנחנו ראינו אותו שבועיים לפני אסון השביעי לעשירי, נמצא בעצרת של האו"ם עם שלט שהוא מחזיק ביד שכתוב עליו The New Middle East ובעצם מצייר קו אדום שבו הוא מסביר איך ייראה המזרח התיכון ומסביר לכל אומות העולם שהוא הולך לשנות את המבנה של המזרח התיכון. זאת אומרת, בנימין נתניהו ממשיך את דרכו של שמעון פרס ובעצם האמריקנים הייתה להם בעצם איזושהי דילמה. האם אנחנו ממשיכים עם פרס בעניין הזה, או שאנחנו מכניסים סוס חדש וצעיר אה, לתוכנית שהיא ארוכת טווח, והקצה שלה מגיע ב-2030, והם החליטו בעצם לעבוד על מודל שבו בנימין נתניהו יעבוד מבפנים כדי לבנות את ישראל ככוח מוביל כאן, על פי שלוש הרגליים שאמרתי קודם, יצירת מבנה כלכלי חזק, שיאפשר בעצם צבא חזק, ויאפשר דיפלומטיה חזקה מול האמריקנים, וזה יהיה הכוח שביבי צריך לבנות מבפנים. ושמעון פרס בעצם יהיה סוג של שר החוץ של האירוע הזה, כנשיא, וככה שניהם בעצם יקדמו את אותו חזון של מזרח תיכון חדש, אחד מבפנים, אחד מבחוץ. פרס אה, בסופו של דבר לא נבחר על ידם, אלא בנימין נתניהו, כי בנימין נתניהו היה פשוט יותר צעיר כדי לקדם את זה. כל התהליכים האלה מבשילים היום, לנקודה בזמן שאנחנו נמצאים, והכל מתגבש, וכמובן אירועים שנבנו במהלך השנים תומכים בדיוק את התוכניות האלה. אז התוכנית Clean Break שאנחנו לקחנו מהאמריקנים, קיבלנו מהאמריקנים, הצניחו עלינו, בעצם אומרת ישראל תהיה הפטיש של ארצות הברית כדי לאכוף את הסדר החדש הזה במזרח התיכון. אנחנו הפטיש שלהם כדי לפרק את מדינות הלאום. הערביות במזרח התיכון. מה לא הבנו? מה שלא הבנו זה שהתוכנית הזאת של פירוק מודל הלאומיות במזרח התיכון הוא כולל גם אותנו. ושהאמריקנים מתכננים לפרק לא רק את מדינות ערב למודל הזה, אלא גם את מדינת ישראל ולהעביר את מדינת ישראל למודל שנקרא קנטונים. ואת מדינות ערב למודל שנקרא אמירויות. מודל האמירויות, המזרחן קידר מדבר עליו הרבה, כי מודל האמירויות הוא מודל שהוא יותר טבעי לאוכלוסייה הערבית, ולכן הם פחות התנגדו אליו, ומודל השבטים הוא מודל מאוד מאוד טבעי ליהודים, ולכן הם פחות התנגדו אליו. מודל השבטים הוא המודל של... יהודה וישראל הוא מודל שהיה פה בעבר בהיסטוריה של העם היהודי, ולכן מבחינת העם היהודי זה משהו שהוא מוכר ואנחנו נוכל לאמץ אותו אפילו די בקלות. אבל זאת תהיה הדרך לשבור את הלאומיות החדשה הזאת שנקראת מדינת ישראל, ואת מדינות הלאום המומצאות שהמציאו אותם בהסכמי מי ישראל. מי זה ארצות הישראל... הברית הוביל את זה? איזה נשיא? ג'ורג' בוש. בוש. כן, הבן. אבל מי שהוביל את התוכנית הגדולה יותר, היה ג'ורג' בוש האב. כך שבעצם ג'ורג' בוש הבן הוא ממשיך דרכו של האב. הוא גם מי שבעצם... אבל אני מבין שאובמה כבר הלך לאיזה כיוון אחר. לא, הם כולם חותרים לאותה אג'נדה בסופו של דבר, שנקראת אג'נדה 2030. עד היום. גם חוט... טראמפ, גם טראמפ וגם ביידן. המערכת חותרת. אני אסביר משהו על, על מבנה, כמו שאני רואה אותו, של המערכת האמריקנית, בסדר? כן. המערכת האמריקנית היא מנותקת מהמערכת, ש... ממה שנקרא הציבור האמריקני, אוקיי? Okay? הנשיא האמריקני, בעצם לא אחראי על כל מה שקשור למדיניות החוץ. כמו שראש ממשלת ישראל, אנחנו מגלים בימים אלה, לא אחראי על מדיניות החוץ של מדינת ישראל. מי שאחראי על מדיניות החוץ של מדינת ישראל, הוא האמריקנים. בגלל זה אנחנו רואים כאן נוכחות אמריקנית, בתוך הקבינט הישראלי, דרך מי שמנהל את מחלקת החוץ האמריקנית, שזה נציגי ה-CFR, CIA וכן הלאה וכן הלאה. אלה הגופים שבעצם אחראים על מה שנקרא המשכיות של הממשלה. עכשיו אנחנו צריכים רגע להבין משהו. ארצות הברית, מעבר להיותה מדינה, שבתוכה, בוא נקרא לזה, יש 51 מדינות, אבל מעבר לזה שהיא ארצות הברית, היא גם האימפריה ששולטת היום בכל העולם המערבי. לארצות הברית יש מעבר ל-350 מיליון התושבים שנמצאים תחתיה, יש גם עוד 874 בסיסים צבאיים בעולם בתקציב שנתי של טריליון דולר. ארצות הברית מחזיקה את הכלכלה העולמית, את מטבע הרזרבה העולמי ואת כל המוסדות הבינלאומיים, שתחתם נמצאת בעצם השיטה שנקראת השיטה הדמוקרטית. שהיא הנכס העיקרי שארצות הברית בעצם מייצא לעולם, חוץ מהדולר, דרך מה שנקרא אימפריאליזם. עכשיו אנחנו צריכים להבין שכדי להחזיק במשך מאה שנה את האימפריה הגדולה ביותר שהייתה אי פעם בהיסטוריה האנושית, אתה לא יכול שיהיה גורם של חוסר יציבות שמתחלף אחת לארבע שנים. כי כדי להחזיק את כל העולם, תחת אותה שיטה, זה לא משהו שיכול להתחלף בכל דקה. אוקיי? כאן בעצם יש מערכת שלמה שמטרתה לייצר המשכיות של האימפריה. את החזון ארוך הטווח והאחיזה ארוכת הטווח, עם תוכניות ארוכות טווח, לשימור והרחבת האימפריה וההגמוניה ברית... האמריקנית. כפי שהיא צמחה, על בעצם חורבנם של האימפריות הקודמות שהיו כאן באזור, שזה האימפריה הצרפתית והאימפריה הבריטית, אחרי שהם בעצם הפילו את האימפריה העותמנית. אז אנחנו צריכים להבין שיש שתי מערכות. יש מערכת אחת, שהיא הרבה יותר יציבה, ששם בעצם מתקבלות ההחלטות על האימפריה, ותחת האימפריה, תחת אותה הגמוניה, יש את הבסיס שלה, שזה נקרא ארצות הברית של אמריקה, שם גם פיזית היא ממוקמת, אבל גם אזרחי אמריקה מבחינתם, אזרחי ארצות הברית מבחינתם, הם עוד קולוניה בתוך האימפריה הרחבה, בתוך הממשלה הרחבה. ששם יש בעצם, מה שנקרא, ממשל יותר פקידותי, ושם בעצם מתרחשים ההחלטות. לגבי כל הנכסים של האימפריה עצמה. הנשיא, הוא נבחר על ידי העם כדי לנהל את העם האמריקני. הוא לא נבחר על ידי העם האמריקני כדי לנהל את כל העולם. אני לא בחרתי את נשיא ארצות הברית. זה שיש לו השפעה מאוד מאוד גדולה עליי, זה לא כי אני בחרתי אותו. אני, כסוג של קולוניה של האמריקנים, מנוהל על ידי מערכת מסוימת. שהיא בעצם מנהלת את מדיניות החוץ פה באזור, ובכלל של ארצות הברית, אבל זה יותר של האימפריה הזאת. עכשיו, פה יש איזשהו ניתוק, אנחנו צריכים להבין. נשיא ארצות הברית שנבחר על ידי ארצות הברית, על ידי אזרחי ארצות הברית, תפקידו לדאוג לאזרחי ארצות הברית יותר פנימה. נכון שהוא, כמו כל ראש ממשלה אחר בכל מדינה אחרת, ייפגש ברמה הדיפלומטית וייצר מערכות יחסים, עם מדינות אחרות, כמו ראש ממשלת ישראל. אבל ראש ממשלת ישראל לא מנהל את מדיניות החוץ של ישראל פה באזור, מי שמנהל אותה זה האמריקנים למשל. אוקיי? ולא רק באזור הזה, גם בטיוואן, וגם בזווית של אוקראינה, וגם בזווית של אירופה. אז אנחנו צריכים להבין שיש כאן מערכת שאחראית על האימפריה ועל ההתרחבות שלה, ויש מערכת שאחראית על הייצוג של אזרחי ארצות הברית פנימה, וזה הנשיא של ארצות הברית. כן. ולכן המערכת כמערכת חותרת לנקודה מאוד מאוד ספציפית. לנקודה שבה האימפריה הזאת מתרחבת וממשיכה להתרחב תחת מודל של גלובליזם לממשל ניהולי אחד של העולם. כמו כל אימפריה שתמיד תרצה לשלוט בסופו של דבר, בכל העולם ובכל הנכסים. זאת השאיפה של כל אימפריה שהייתה בהיסטוריה. מהאימפריה הרומית ועד היום. יש אפילו איזשהו סוג של המשכיות בין האימפריה הרומית לאימפריה האמריקנית שאנחנו מכירים כרגע. אבל יש לנו אימפריות נוספות, כמו סין ורוסיה. יש כוחות עולים. הם איזשהו גוש. מס... יש משהו בקול שלך פתאום השתנה. רגע, תקל את זה. עכשיו הכל בסדר? בסדר, כן. דבר. שנייה, רגע. עכשיו שומעים טוב? שומעים בסדר, כן. יופי. אוקיי, okay. אז אנחנו צריכים להבין שהמודל הזה שארצות הברית מייצאת למדינות נקרא דמוקרטיה, אבל זה לא המודל שחל בארצות הברית עצמה, אוקיי? Okay? ארצות הברית היא לא דמוקרטיה, ארצות הברית היא רפובליקה. אבל היא מייצאת כשיטה לקולוניות שנמצאות תחתיה, בתוך האימפריאליזם הזה של השיטה אחרת, שנקראת דמוקרטיה. איפה אנחנו רואים את הניתוק הזה בין השכבות שהתחלתי להסביר לך עליהן קודם בתוך המערכת האמריקנית? בעצם בזה שהדמוקרטים, יש מפלגה רפובליקנית שרוצה לשמר את כוח, כוחה של ה, את כוח המבנה הרפובליקני, ויש מפלגה דמוקרטית שמטרתה בעצם אה, ל, ל, להפוך את ארצות הברית מרפובליקה ל, לדמוקרטיה, כמו כל שאר המדינות. פה אנחנו רואים בעצם החלטה של האליטות בארצות הברית. בוא רק לייצא... תסביר, תסביר למאזינים מה ההבדל בין דמוקרטיה לרפובליקה. הרפובליקה מגנה הרבה יותר על זכויות האדם מאשר דמוקרטיה. אם אנחנו בוחנים את זה מזווית של מה שנקרא שלטון הרוב, שזאת סכנה שיכולה להיות בדמוקרטיה, בדמוקרטיה אנחנו יכולים להגיע למצב לצורך העניין, שבה הרוב החליט שאוכלוסייה מסוימת במדינה, מיעוט מסוים במדינה, הוא מחוץ לחוק. ואז בעצם אותו אה, אה, מיעוט מסוים שנמצא במדינה, אין לו זכויות, אוקיי? אין משהו שמגן עליו. אז במבנה של רפובליקה, יש בעצם סוג של הגנה גם על מיעוטים מפני שלטון הרוב. וזה מאוד מאוד חשוב להבין שאת זה אין בדמוקרטיה. עכשיו, מה שאנחנו רואים זה שהרפובליקה היא מגנה יותר מדי על האזרח. היא כלי שבעצם מונע מהאליטות לעשות מה שהם רוצים בתוך מדינה מסוימת. ולכן הם מנסים להזיז את המודל של ארצות הברית, למודל מהרפובליקני, למודל של דמוקרטיה. שהוא מודל שהם נותנים אותו לכל הקולוניות שלהם. לכן אנחנו רואים ניתוק של שכבת האליט שבעצם אומרת, אני אסתכל על האזרחים שלי כמו שאני מסתכלת על האזרחים של כל שאר הקולוניות שלי, ואני אתנתק מהם. וזאת, זה השינוי המבני ש, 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 שארצות הברית עוברת תחת ממשל אובמה, תחת הממשל של ג'ו ביידן. זה השינוי המבני שהיא עוברת, וכך גם כל שאר המדינות הדמוקרטיות בעולם, שאנחנו נראית את כולם מאותגרות. כן. אבל כמו שאמרנו, יש כוחות uh, אחרים, כמו סין ורוסיה, נכון. שהם uh, מנסים לשנות את ההצבעה כן. הזאת. מה שקורה זה שבעצם אותו, uh, אותם כוחות ששואפים לגלובליזם, אותם אוחזים בתודעה הגלובליסטית, <clears throat> בעצם רואים שתי, אויב... רואות. שתי אויבים מרכזיים, מזהות שתי אויבות מרכזיות אה, שהם בעצם מה... משהו שיכול למנוע מהתהליך הזה של הגלובליזם להתקיים. אחד, זה ארצות הברית. ארצות הברית, ככוח גדול, צבאי, אה, כלכלי, מוביל, עם אזרחים שיש להם תודעה של חופש וסוברנטיות, ריבונות, עם בעצם סוג של אויב של הדבר הזה. אז צריך לנטרל את ארצות הברית, לפרק אותה מהיסוד, ואז בעצם אנחנו נצליח לפרק את ארצות הברית. הצלחנו לפרק את הבלם המרכזי לדבר שנקרא גלובליזם. מנגד, יש לנו עוד שתי מדינות גדולות, שגם הן בלם בדרך שלנו להגיע לאותו סדר עולמי חדש. לאות, לאותו סדר גלובליסטי חדש על חשבון מדינות הלאום, שזה רוסיה וסין. אז מה שהם אומרים זה שהם צריכים להעביר את המדינות האלה גם באותו תהליך שנקרא בלקניזציה, שדיברנו עליו קודם. ובעצם מה שהם אומרים זה שרוסיה היא מצבור כוח גדול מדי. כשאנחנו מנתחים את רוסיה מבפנים, אנחנו מבינים שרוסיה... היא מורכבת מהרבה מאוד מיעוטים אתניים שונים. מדובר במדינה שנפרסת על השטח הגדול ביותר בעולם, ומדובר על איום שמבחינתם הוא איום גרעיני, שיכול להיות חסם להתפרסות של הגלובליזם. ולכן הם מתכננים לבצע הליך של בלקניזציה על רוסיה. עכשיו, רוסיה מבינה את זה. אחד הדברים החשובים שאנחנו צריכים להבין זה שאם היה לנו מבנה שיש לו תודעה של אימפריה, שאת זה הצליחו כבר לפרק, מתחת לזה יש את השכבה של מדינות לאום, שזה נמצא כרגע בפירוק. הדבר שנמצא בשכבה שמתחת לתודעות האלה של לאומיות ואימפריה, זה שכבת תודעה שנקראת עם. עמים. לדוגמה, העם היהודי, גם אם אנחנו אלפיים שנה לא היינו תחת אותו שטח גיאוגרפי מסוים, שנקרא מדינה, אנחנו עדיין היינו בתודעת העם היהודי. אפילו שהיינו פרוסים בכל העולם, במשך אלפי שנים, עדיין היה לנו תודעה של עם. גם את התודעה הזאת צריך לפרק אם אנחנו רוצים לייצר גלובליזם, ממשל גלובלי אחד, שתחתיו יש אזרחים שהם אזרחי העולם החדש. אזרחים שאין להם זהות לאומית, אין להם זהות של עם, אין להם שייכות לאימפריה כזאת או אחרת, אין להם היסטוריה, יש להם רק עתיד, וכן הלאה וכן הלאה. ולכן אנחנו נצטרך לפרק גם את התודעה הזאת שנקראת עם. אז בואו ניקח עכשיו... אז רגע, אז אנחנו נצטרך לפגוש את העמים העתיקים בהיסטוריה. כדי לפרק את התודעה הזאת. איזה עמים יש לנו הכי עתיקים בהיסטוריה? יש לנו את סין, שזה עם מאוד מאוד עתיק, יש לנו את רוסיה, שזה עם שהתחיל באוקראינה, צמח מרוס, שזה קייב, ובעצם מתקיים כבר אלף שנים. ויש את העם העתיק ביותר בהיסטוריה, שזה ישראל. העם היהודי. כשאנחנו נצטרך, אם אנחנו נצליח לפרק את העם היהודי מתודעת העם שלו, סימן שאנחנו כגלובליסטים מצאנו את הנוסחה שדרכה נוכל לעבור בשלב הבא לגלובליזם. ולכן אנחנו ניקח את שלושת העמים העתיקים ביותר בהיסטוריה, נייצר אזור עימות בדיוק בזווית שלהם, שזה סין טיוואן, חזית אחת שיכולה להיות גראונד זירו למלחמת עולם שלישית. חזית נוספת יהיה אוקראינה, שהיא יכולה להיות גראונד זירו למלחמת עולם שלישית, והחזית השלישית זה ישראל-איראן, שיכולות להיות גראונד זירו למלחמת עולם שלישית. המטרה היא לפרק לא רק את הלאומיות, אלא אחריו את הדבר הזה שנקרא עם עתיק. כי רק אחרי שנפרק לאומיות, נוכל לפרק את העמים העתיקים, ומשם... להכפיף את כולנו לגלובליזם אחד גדול, ושכל אזרחי העולם יהיו מה שנקרא אזרח העולם החדש. את רוסיה תוקפים דרך אוקראינה. אוקראינה זה המרכז הרוחני של רוסיה. זה כמו שתעקור את ירושלים מהעם היהודי. זה המקום שממנו צמחה. זה, זה השורש של התודעה הזאת שנקראת עם רוסי. הוא מגיע מתוך אוקראינה. כשאני אחרות את השורש הזה, אז אני בעצם אוכל לפרק, לייצר בלקניזציה פיזית על הלאומיות שלה שנקראת רוסיה, אבל גם על הישות הזאת שנקראת רוסיה כתודעה. כן. תגיד לי, עכשיו בוא ניקח את מה שקורה היום ממש בישראל, זאת אומרת, hmm? החמאס, שזה איזה ארגון קיקיוני, אבל ארגון קיקיוני שזעזע את כל מה שקורה פה. יש החיזבאללה, שהוא ארגון יותר גדול, הוא למעשה יכול אפילו, אני לא יודע אם להשמיד אותנו, אבל להוריד אותנו למדרגה הרבה יותר נמוכה של יכולת להוביל במזרח התיכון. אף אחד לא יוביל במזרח התיכון. אנחנו נעבור, המזרח התיכון כולו, כולל אותנו, יעבור שינוי מבני. מדינות ערב יפורקו. האחרונות שנשארו, שזה איראן, אוקיי? מה נשאר לנו? מצרים? אנחנו נהיה בעימות איתם. לאחר ו... מכן הם יפורקו. איראן ויפורק... היא לא מדינה ערבית, היא מדינה מוסלמית. מדינה מוסלמית, לא משנה. אתה צודק, סליחה. תגמרי לנו על הוגיה נכונה. אבל המדינות שנמצאות כאן במזרח התיכון יפורקו במידה והם יצליחו. יפורקו. במלחמה שתהיה בינינו, התוצאה הסופית תהיה שגם הם התפרקו ועברו שינוי מבני, וגם אנחנו נתפרק ונעבור שינוי מבני. זה יהיה אותו שינוי מבני. הם יהפכו לכוח קטן יותר, תחת מודל של אמירויות, אנחנו נהפוך לכוח קטן יותר, תחת מודל של קנטונים או שבטים, איך שאתה רוצה לקרוא לזה. אנחנו נעבור בדיוק את אותו תהליך. כל המדינות במזרח התיכון יעברו בדיוק את אותו תהליך. המזרח התיכון אחר כך יהיה מפורק ממודל הלאומיות. רגע, זאת התוכנית. זאת התוכנית, אבל התוכנית כבר בעיצומה. זאת אומרת, יש פה שתי שלבים, הש... שני שלבים. השלב הראשון הוא מלחמה פיזית, שבו פיזית המדינות האלה יתפרקו, ואז המודל הבא זה מלחמת אזרחים פנימית, שתפגוש את אותן מדינות שהתפרקו. שיגדירו איזה סוג של אמירויות יהיו שם אחרי זה, או איזה סוג של קנטונים או שבטים תתפצל החברה הישראלית. אז אנחנו לא רק נראה את המלחמה הזאת, אנחנו נראה גם מלחמת אזרחים, שאחר כך תקבע סופית את הפירוד של החברה למו, ל, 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 לתתי קטגוריות. ואנחנו רואים את זה כבר בכל המדינות. עכשיו, כל הארגונים האלה שאתה דיברת עליהם, זה ארגונים שהוקמו במיוחד כקטליזטור לקראת האירוע הזה שאנחנו נמצאים בו. בעצם לכל מדינה הוצמד ארגון טרור שהתלבש עליה, ומטרתו לכרסם במבנה השלטוני הקודם שהיה בו. ניתן לך דוגמה. בלבנון, הוקם ארגון שהוצמד לממשלה הלבנונית שנקרא חיזבאללה. מטרתו לכרסם במבנה הפורמלי שהיה למדינת לבנון. לכרסם בה מבפנים. המטרה של חיזבאללה שהוקם הוא לא מולנו, הוא כדי לפרק את לבנון. המטרה שהקימו את חמאס, אנחנו, והאמריקנים, הייתה כדי לכרסם בלאומיות הישראלית ולפרק את המדינה הזאת מבפנים. אחר כך הצמידו... רגע, הקמת הוא... חמאס... רגע, לחרסם, לחרסם רגע, את רגע אני אתן לך עוד דוגמה. היא הייתה לכרסם, לכרסם את היכולת להקים מדינה פלסטינית, לא? גם. אבל ת, תכף אני אתן לך את הזווית הזאת, אבל אני אתן לך עוד דוגמה. המטרה שהקימו את דאעש, זה היה כדי שהיא תוצמד למדינה שנקראת... אמא, סוריה, ותכרסם בממשל הסורי והלגיטימיות שלו מבפנים, תייצר מלחמת אזרחים בתוך סוריה. וככה אנחנו רואים את זה גם בעיראק, אנחנו רואים את uh, אותו דבר באיחוד האמירויות, שהחות'ים הוקמו כדי לאתגר את בן סלמן כבר עשור. זאת אומרת, אין מדינה שלא הצמידו לה את אותו פרוקסי שיתחיל לכרסם בה מבפנים. עד למצב שהוא יהפוך להיות כוח יותר חזק מהצבא של אותה מדינה. שהוא יצליח ממש להשתלט גם על הפרלמנט, לשלוח את השלוחות שלו פנים על הפרלמנט. גם אצלנו, אש"ף שלח את השלוחות שלו בדמות, מדינה, בדמות מפלגות ערביות לתוך הפרלמנט שלנו. אוקיי? Okay? אז אנחנו... מבינים את זה שלכל אחת מהמדינות הצמידו את אותה ישות שתתנגד לה גם ברמה של טרור, גם ברמה של השתלטות על המערכת הבנקאית, גם ברמה של ההתנגחות בפרלמנט, ותכרסם את אותה מדינה מבפנים. זה לא רק אצלנו. וה האלה הם פרוקסים שלא נועדו לאתגר את ישראל. הם נועדו לאתגר את אותה מדינה שבה הם יושבים. כן. ובעצם זה מה שקורה עכשיו אצלנו. בדיוק מה שקורה עכשיו אצלנו. וזה מה שעתיד לקרות באיראן, זאת אומרת אותו ש... אותו דבר קרה גם, גם עם כי... הטליבן, לצורך העניין. הטליבן, הוא בעצם היה בהתחלה uh, כוח שהתנגד לבן סלמן. אוקיי, okay, אם אנחנו רואים את ההתנגדות הממשית של הטליבן, זה היה להתנגד לבן סלמן אוקיי? Okay? אחר כך הוא עבר לתימן, ודרך תימן הוא התנגח בבן סלמן אחר כך ראינו את ה-9-11, שהדרכונים שנמצאו של אותם טייסים שהתנגשו במגדלי התאומים, זה הדרכונים של סעודים. כי התוכנית הייתה... לזהות את סעודיה כשר... כחוליה חלשה בהגמוניה של הדולר האמריקני, שעליו מוצמד הנפט, ובעצם הם יצרו אירוע שמציג בכל רגע נתון, הם יכולים להגיד שבן סלמן הוא המדינה הבאה שהם הולכים להיכנס בה. ואז בעצם באים, לא בן סלמן, יותר נכון משפחת סעוד באותה תקופה. ואז בעצם המשוואה, האקדח ששמו על השולחן אומר, זה או שעכשיו אנחנו יוצאים לקמפיין טרור שבו אנחנו כאילו מגינים עליך, ואתה הופך להיות מדינה חברה ואנחנו מחסלים את עיראק שמתנגדת לך, או הפוך. המטרה היא תמיד לייצר לפי מודל ינון, ואם אתה קורא את תוכנית ינון, ממש כתוב שם, קריסטל קליר, שהמטרה היא לייצר מיני מלחמות קרות בין מדינות, שהן לא נגמרות, מיני מלחמות קרות שיאלץ אותן לייצר מרוץ חימוש אחד של השני ולתת יתרון טכנולוגי לצד אחד מהם, שכל הזמן ימשיך את מרוץ החימוש, שייצר מצב שבו כל המדינות האלה צריכות כל הזמן לקנות נשק מהאמריקנים כדי להמשיך להתעצם. ולייצר מודל שהם קראו לו מדיניות ההכלה. זאת אומרת, על המדינות משני הצדדים להכיל את ההתעצמות של המדינה שמולם, כדי שהצבא האמריקני יוכל להמשיך למכור להם נשק. אז מדיניות ההכלה שאנחנו היום מדברים עליה, שהיא מה שהוביל להתעצמות של מי שנמצא מולנו, היא מדיניות יזומה, בתוך התוכנית, מובנית בתוך התוכנית. את מה שקורה עכשיו זה בתוכנית האמריקאית. כן, הם כבר לא עברו תוכנית אחר תוכנית כך לתוכנית... לא של כן, האמריקאים, <coughs> אלא האמריקאית. זאת תוכנית אמריקנית נטו, אוקיי? השורש שלה זה תוכנית ישראלית. אחר כך הם שינו את זה לתוכנית האמריקנית to the 21st century, אוקיי? ואחר כך הם שינו את זה לאג'נדה 2021, שזה האג'נדה למאה ה-21. ואחר כך הם שינו את זה לאג'נדה 2030, שזה כבר תאריך היעד שבו האג'נדה למאה ה-21 אמורה להסתיים. בינתיים הם דחו את זה כבר ל-35, כי הם רואים שלא הכל מתגבש כמו שהם רצו. אבל בשורש, בשורש, בזווית הישראלית, זה פשוט גלגולים ושדרוגים. של אותה תוכנית באזור שלנו. תגיד לי, ואיך לפי דעתך אנחנו מתנהלים? מתנהלים, אנחנו היינו רוצים... השקר שסיפרו לנו, והוא בעיה מאוד מאוד חמורה, אני רוצה להסביר לך עוד, עוד נקודה שממש חשוב שנבין רגע, בסדר? זה כבר נקודה שאתה כהיסטוריון אולי... תבין על מה אני מדבר. כשארצות הברית התחילה לעלות כמעצמה, והיא החליטה להגיע פה לאזור של המזרח התיכון, מי שהיה כאן זה היה הבריטים והצרפתים. עכשיו, כמעצמה שעולה ורוצה בעצם לעבור בסיבוב את הבריטים ואת הצרפתים, כמעצמה חדשה שרוצה לעבור אותם, היא צריכה אחיזה באזור שלנו. ישראל הייתה בעיקרון תחת האחיזה של הבריטים. גם המערכת הבנקאית שלנו הייתה מערכת בנקאית בריטית, לצורך העניין בנק לאומי, זה בנק אנגלו-פלסטינה ששינו לו את השם, אוקיי? והוא היה אחר כך בנק מרכזי, ואחר כך שינו את החוק של הבנק המרכזי, שעברנו לשיטה האמריקנית, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אחר כך מי שבעצם היה מספק לנו נשק והיה מגבה את ישראל זה היה הצרפתים. האמריקנים <coughs> אמרו, איך אני יוצרת חוצץ לדבר הזה? איך אני מעצרת את הדריסת רגל שלי בתוך המזרח התיכון? והדריסת רגל הזאת הייתה דווקא ברצון, להיכנס דרך הדלת האחורית, שהוא אותו וויד שנקרא הישות הפלסטינית, שאז לא היה חסות לאותו, לאותה קבוצה, אוקיי? הישות הפלסטינית הזאת, היא, היא נוצרה במשרדי פרסום בניו יורק. הנרטיב שלה, התודעה שלה, ה... קמפיין שלה הוא במקור שלו נוצר שם. אנחנו יכולים ללכת אחורה לשנת 1971, בשנה שבה נוסד ה-World Economic Forum, ואנחנו נראה תמונות של מייסד הפורום, קלאוס שוואב יושב יחד בחברותה עם שמעון פרס מצד אחד ועם יאסר ערפאת מצד שני. כבר בשנת 71 הם יושבים יחד כחברים אה, כשאנחנו יודעים שבהספד שנתן קלאוס שוואב במותו של הנשיא אה, אה, שמעון פרס הוא בעצם אמר ששמעון פרס היה מאדריכלי הפורום הכלכלי העולמי ומחלוצי המהפכה התעשייתית הרביעית שזה התהליך שבו אנחנו נמצאים בו כרגע. אז אנחנו רואים את השיתוף פעולה הזה כבר מההתחלה. זאת הייתה הזווית שדרכה האמריקנים ניסו להיכנס לכאן. ואז הם פשוט הבינו שהם יכולים להיכנס לעבוד ישירות עם ישראל, ועברו ישר אלינו. אבל בהתחלה, כשישראל הייתה תחת החסות של הצרפתים ושל הבריטים, הם אמרו, אנחנו ניכנס דרך הזווית של מה שנקרא פלסטין. אז ההיסטוריה של הבנייה של הישות הזאת היא בכלל, מההתחלה הוא שהאמריקנים נתנו חסות לישות הזאת, תגידי, שהייתה הישות היחידה חסרדת. תגידי, מה שקורה עכשיו, ממש מה שקורה עכשיו בישראל, <אח> איך זה פחות או יותר מסתדר עם כל התיאוריה הזאת? מדינת ישראל צריכה להיכנס לעימות צבאי במזרח התיכון, כפטיש של האמריקנים, כדי לסיים מגמה, שבה בתוכנית הזאת עשר מדינות אה, במזרח התיכון אמורות להתפרק. המגמה הזאת התחילה, אה, בוא נגיד לפני עשרים ומשהו שנה, זה התחיל ככה אה, כשתוכנית ינון, ינון עברה ממש ליישום, זה התחיל שביבי התחיל ליחצן את המלחמה בעיראק, יחד עם ג'ורג' בוש, שהוריד לו את התוכנית הזאת. ביבי נפגש ונתן הרבה מאוד נאומים אחרי שהוא כתב גם את הספר שלו, איך נלחמים בטרור בתקופה שטרור לא היה קיים עדיין. והם הגדירו, אם אתה תקרא את תוכנית ינון, שנכתבה לפני 40 שנה, איזה סוג של תירוץ יהיה לדרך שבה אנחנו ניכנס לכל מדינה? זאת אומרת שהם הגדירו למשל, שהפלישה לעיראק תהיה תחת הכותרת של מה שנקרא weapon of mass destruction. לפני שהיה להם בכלל weapon of mass destruction, והיום אנחנו יודעים שבכלל לא היה שם כזה. הם גם אמרו שבחזית הלבנונית זה יהיה בגלל התחמשות טילים מתקדמים מדויקים, שישראל לא יכולה יותר א -א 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 -א, להתמודד מולו, ואני מדבר איתך 40 שנה אחורה, שלא היה איום כזה מהצד שלהם. אוקיי? אז כל הדברים האלה, כולל התירוץ שדרכו אנחנו ניכנס, לעימות ישיר מול אותה מדינה, זה הכל כתוב שם, באותה תוכנית. אז נכון לעכשיו, יש לנו עם, עם ארצות הברית אי-הבנה, או הכל אנחנו מתאמים? נכון לעכשיו יש אי-הבנה של המערכת שלנו, בשכבה הניהולית, ה-Second Class שלה, אה, מה המטרות האמיתיות של האמריקנים איתנו, מולנו ועלינו, אוקיי? אנחנו חושבים שהאמריקנים באו אלינו ואמרו לנו, מדהים, אתם הבאתם לנו תוכנית שבה אתם רוצים את הגב האמריקני כדי לפרק את כל מדינות ערב לתתי מדינות כדי שהם לא יאיימו עליכם. זה מה שמוקרן פנימה לחברי הכנסת מהימין במשך השנים, במשך העשורים האחרונים וכן הלאה, וגם למערכת הצבאית. מה שלא סיפרו להם, זה הגרעין של יודעי סוד, למשל, אנשים שנמצאים מה שנקרא בליגה אחרת, קח את בנימין נתניהו, קח את שמעון פרס, מדינאים קצת ברמה יותר גבוהה, הם כן יודעים את זה, okay? הם כן יודעים שמה שאנחנו מתכננים לעשות לכל מדינות ערב, האמריקנים מתכוונים לעשות גם לנו. אבל הם לא מקרינים את התודעה הזאת פנימה לשאר המערכת, שאחרי שאנחנו נסיים לפרק את כל מדינות ערב עבור האמריקנים, הפ... הפינאלה של זה, זה שהם יפרקו גם אותנו. עכשיו, אנחנו חושבים, בתודעה שלנו, שאיראן זאת המדינה האחרונה שהאמריקנים צריכים לפרק פה. אני מסביר לך שישראל היא המדינה האחרונה שהאמריקנים צריכים לפרק פה, אחרי שישראל תהיה כוח איתם לפרק את איראן. והתוצאה הסופית היא מזרח תיכון חדש, שבו כל מדינות הלאום נכחדו ועברו למודל אחר, יהיה פה פשוט שינוי מבנה, זה לא אומר שהאזרחים ישתנו או האנשים ישתנו או משהו כזה. המודל פשוט, השיטה הניהולית שתהיה כאן, היא שיטה של קנטונים ואמירויות, שזה אותו דבר בשפות שונות. וזה לא יקרה רק באזור שלנו, זה יקרה... בכל האזורים המרכזיים, אזורי העימות המרכזיים בעולם, בחזית של סין טיואן, בחזית של רוסיה, ובחזית של המזרח התיכון. כי בשאר העולם זה כבר בנוי במודל הזה. טוב, אז בוא נסכם. מה הסיכום שלך על כל מה שאמרת? הסיכום שאנחנו צריכים להבין זה שישראל משתנה כי העולם משתנה. והעולם משתנה וכתוצאה מכך האזור שלנו משתנה וכתוצאה מכך ישראל משתנה. הדבר הזה שנקרא לאומיות מבחינתם הוא אויב של הגלובליזם. ומי שתומכים בגלובליזם רוצים להדיר את הלאומיות, לחסל אותה. השלב הבא של חיסול הלאומיות יהיה חיסול של התודעה הזאת שנקראת עם. ופה אני כן רוצה להרחיב לך לעוד משהו חשוב, כי אנחנו בידיים שלנו היום עושים את הטעות הכי גדולה. ואני אתן לך סתם דוגמה. הקמפיין שמוקרן במלחמה הזאת, החוצה לעולם, זה קמפיין שבו יש ישות פלסטינית מול מדינת ישראל, ששניהם בעצם מייצרים דה-לגיטימציה אחד של השני, ובעצם מסבירים למה לאף אחד איתנו אין רשות להיות כאן, לא ללמה לכל אחד יש רשות להיות כאן. אוקיי? Okay? בעצם הפלסטינים באים ומסבירים למה לעם היהודי אין זכות קיום פה, ואנחנו מסבירים למה להם אין זכות קיום כאן. לא מסבירים למה לנו יש זכות קיום, והם מסבירים למה להם יש זכות קיום. זה קמפיין הפוך. כשאנחנו מקבלים תפוצה מאוד רחבה, על ידי יצירת עניין ותשומת לב בסיקורי החדשות שמוקרנים החוצה לכל העולם, כרגע יש בעולם בערך 17 עימותים שונים מאוד משמעותיים שקורים. אבל יש רק אחד שמסוקר בהרחבה ומוקרן החוצה לתודעה של הציבור בעולם. וזה מה שקורה כאן. עכשיו, מה בעצם קורה פה? קורה פה כבר ההכנה התודעתית לשלב הבא. כי בפועל, כבר יש את הפירוק הפיזי של מדינות דרך מלחמה, דרך קמפיין צבאי, אבל התודעה, השלב הבא של זה, זה בעצם פירוק של העמים עצמם, העמים העתיקים, העם, הדבר הזה שנקרא עם. כאן יש כבר עכשיו את ההכנה התודעתית לקמפיין הצבאי, זאת אומרת, יש את הקמפיין התודעתי לשלב הבא של הקמפיין הצבאי. ופה אנחנו, מה שאנחנו עושים, זה שאנחנו נראה פתאום סרטונים, ואנחנו נראה פתאום אה, אה, אנשים שהם סוכני דעה, שיושבים על כל מיני פלטפורמות בעולם, ומוזמנים לכל מיני תוכניות בעולם, ולוקחים את הסכסוך הזה אלפי שנים אחורה, ממש 3,500 שנה אחורה, עד לרמה שאברהם קנה את מערת המכפלה, אוקיי? ומתחילים ממש להגיע לשורש, של ההתפתחות של הדבר הזה שנקרא העם היהודי. פשוט חוזרים אלפי שנים אחורה לשורש, כדי לראות אם לשורש הזה יש בכלל לגיטימציה. ומה שאנחנו עושים כדי להגיע לשיח הזה, זה שאנחנו נכנסים לשורש של העם הפלסטיני, שאנחנו קוראים לו העם המומצא, ואנחנו בעצם באים וטוענים, לחוסר לגיטימיות של עם אחר. ואז באותם כלים אנחנו מייצרים שיח לחוסר הלגיטימיות שלנו כעם. אנחנו מעבירים את השיח לא ממדינה מול ישות, שהיא לא מדינתית שמתקיימת כאן, אלא לשיח על הלגיטימציה של עם. איך בכלל עם מקבל לגיטימציה? איך נוצר עם? מה מאפיין אותו? איך הוא נבנה? ואז אנחנו כאילו אומרים, הנה תראו, לפלסטינים אין את אמות המידה האלה, ולכן הם לא יכולים לעמוד בסטנדרט של עם. אבל תוך כדי אנחנו מייצרים שיח שמכרסם ביסודות שלנו כעם. זה השלב התודעתי לשלב הבא, אחרי פירוק מודל של לאומיות, לפירוק של המודל של עמים. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו בתהליך מאוד ארוך. פה בישראל, מי שמניע, הקטליזטור, הקטר, שמניע אותנו לעבר השינוי הזה, זה השינוי. כשאנחנו שומעים את אביב גפן צועק, רוצים שינוי? כשאנחנו שומעים את יאיר לפיד מדבר כל הזמן על שינוי, מקים את גוש השינוי, את מפלגת השינוי, איזה שינוי הם מביאים? כשאנחנו שומעים מושגים כמו חוזה חדש, אנחנו נראה כל מיני עמותות וארגונים שמדברים על חוזה חדש בין הממשלה לאזרח. כשאנחנו מדברים על מה שנקרא green new deal, שאנחנו, אם אנחנו נסתכל קצת אחורה בהיסטוריה, אנחנו יודעים מה זה ה-new deal שהיה כאן בארצות הברית אחרי המשבר הכלכלי שהיה שם, העמוק. במעבר לשיטה כלכלית חדשה. ואנחנו נעבור לשיטה כלכלית חדשה שמבוססת על העקרונות הירוקים. אנחנו צריכים להבין שהאנושות, אזרחי ישראל בזווית שלה, המזרח התיכון בזווית שלנו, הולכים לעבור למבנה חדש, לחוזה חברתי חדש בין האזרח לאותה ישות גלובלית שתהיה כאן מולו. אנחנו במקביל גם נראה עוד מיעוטים שידרשו סוג של קנטון. פה בארץ אנחנו כבר נראה את המודל הזה מפומפם דרך זווית מאוד מעניינת דווקא של הדרוזים, שבפעם הראשונה הדרוזים מוגדרים כעם ללא שאיפה לאומית. זה בהגדרה שלהם. אנחנו רואים את ההתפתחות של השאיפה שלו לא ללאומיות, אלא לאיזשהו קנטונש כזה, שבעצם יגדיר את מערכת היחסים הנפרדת שלו, מול אותה ישות גלובלית שתהיה כאן אחרי זה. אז אנחנו רואים את ההתפתחות האלה, הזאת מול כל המיעוטים שנמצאים באזור שלנו, הכורדים שרוצים להתנתק, אנחנו רואים ממש את הדבר הזה. וכל מיעוט כזה בעצם יחתום חוזה משלו, מה שנקרא סוג של חוקה, מול הישות הגבוהה, הגלובלית, שתהיה כאן ביום שאחרי. אם הם יצליחו. הדרך למנוע את זה הוא להתחבר, להתאחד, לא להתפצל, לא לעבור למודל של שבטים, שאנחנו יודעים שתמיד ישראל, אחרי שהיא עוברת לישראל ויהודה, אחר כך היא מתפרקת לשבטים, ואז היא נעלמת. כל הדברים האלה זה שלבי מעבר בדרך להתפרקות של עם שהוא העם הכי עתיק בהיסטוריה, של האנושות. אחד העמים העתיקים. אנחנו צריכים להבין את זה, שמישהו בא ומנסה לפרק אותנו גם מהלאומיות שלנו, גם מהתודעה של עם שלנו. ואנחנו צריכים להבין שאותם כלים שנמצאים בשטח, ופה אני פה... מי שמנסה לפרק אותנו זה האמריקאים. זה לא האמריקאים. זה, זה אמריקה, נקרא לזה ככה. זה האימפריה האמריקאית. אתה יכול לקרוא לזה האמפר... האימפריה האמריקנית. בסוף יש הסכמה בין הסינים לרוסים, אה, המערכת הסינית, המערכת הרוסית, המערכת האמריקנית, המערכת האירופית, אוקיי? יש הסכמה, המערכת הבריטית, יש הסכמה ביניהם לכך שיהיה פה ממשל גלובלי אחד, סדר עולמי חדש. החוסר הסכמה שלהם מתבטא במי ינהל אותו. האם... מי שיישב בראש הסדר העולמי החדש הזה, בראש הממשלה הגלובלית הזאת, האם מי שיישב בראש זה יהיה סין? האם מי שיישב בראש זה יהיה רוסיה? האם מי שיישב בראש זה יהיה ארצות הברית? אז את ההסכמה הזאת של אנחנו נייצר שכבה ניהולית אחת גלובלית, תחת המונח הזה שנקרא גלובליזציה, אזרחי העולם יהיו חופשיים מדת, חופשיים מלאומיות, חופשיים מהמונח הזה של עם, הם יהיו אזרחי העולם החדש, תחת ערכי הנאורות, תחת הערכים הגלובליסטיים שלנו. הם יהיו משוחררים מכל הדברים שבעצם שייכו אותם לחברה כזאת או אחרת, אבל גם הפרידו אותם מחברות אחרות. החזון הזה הוא חזון שפה בארץ מונה על ידי תנועת השינוי. מה שאנחנו היום רואים בשטח, אבל השינוי שהם מובילים אליו, הם רק אומרים שהם רוצים שינוי, הם לא מסבירים לנו מהו אותו שינוי. וכשאנחנו רואים שהם מצליחים לסחוף אוכלוסייה כל כך גדולה במדינת ישראל אל עבר שינוי שאפילו לא מתורגם להם מהו, אנחנו צריכים לעצור רגע, להתמודד כחברה ישראלית, עם השאלה הזאת, האם אנחנו רוצים את אותו שינוי? אנחנו רוצים למשל, שינוי... מה אתה? כן. מה אתה? מה גישתך האישית? גישתי האישית היא שהשינוי שאנחנו מובלים אליו, מוסללים אליו, הוא שינוי שהוא לא טוב לנו. הוא שינוי שהוא לא טוב לנו בגלל ש... תחת מעטה של אינדיבידואל, יש, יש בו בעצם שינוי של המערכת היחסים של האינדיבידואל מול הכלל, אוקיי? Okay? ואנחנו עוברים למערכת שבמבנה שלה, בואו נסתכל מהזווית הכלכלית, היא סוג של מבנה תאגידי, סוג של מש... ממשל תאגידי, זה נקרא תאגידיזם. זה סוג של שילוב של קומוניזם עם פשיזם. כשאנחנו יודעים שההגדרה של פשיזם היא על ידי בניטמו מוסליני עצמו, היא היתוך של השכבה התאגידית עם השכבה הניהולית, הפוליטית. כשאנחנו מצליחים בעצם לקחת את השכבה האוליגרכית ולחבר אותה עם השכבה הניהולית, זה פשיזם. ואנחנו לאט-לאט לא שמים לב שכשאנחנו מדברים במונחים הישראליים של זה, שזה נקרא הון שלטון, אוקיי? Okay? זה בדיוק פשיזם. זה בדיוק הכיוון של מבנה ממשל תאגידי. כשאנחנו רואים מערכת בנקאית שהיא עוברת ריכוזיות, קונסולידציה של המערכת הבנקאית, כשאנחנו רואים את השחיקה של מעמד הביניים ויצירה של חברה בת שתי מעמדות, שבה מעמד העליון מתעצם על חשבון המעמד התחתון ודוחק אותו ועוד, ועוד עשירונים למטה, כל התהליכים האלה הם חלק מאותו קטר. עכשיו, אותו קטר מונה על ידי, ש... על ידי שכבה שהיא השכבה שזה טוב לה, כי היא אותה שכבה שתהיה אוליגרכית כאן. אבל אנחנו צריכים להבין שהאחד אחוז הזה, הוא ירדה בתשע, הוא כבר רודה ב-99%, אחוז, ושהמודל שהם מציגים לנו, זה שאנחנו עוברים ממודל של דמוקרטיה שבו הרוב קובע, כי דמוגרפית 1% לא רוצה להיות מנוהל על ידי 99%, והוא לא רוצה להיות מנוהל על ידי רוב העם, ואנחנו עוברים ממצב שבו הרוב קובע למודל של בעל המאה ובעל הדעה. ואנחנו רואים את זה דרך המהפכה המשפטית שקרתה כאן בסופו של דבר, שהיא מנציחה. את זה שבעל המאה הוא בעל הדעה, על חשבון דעת הרוב, על חשבון מה שהרוב רוצה. ואנחנו צריכים להבין שכל הדברים האלה זה עוד חלק בפאזל, עוד אבן בטטריס הזה, שמתחברים אחד עם השני ויוצרים את אותו מבנה. ושאנחנו היום נמצאים ממש בעיצומו של השינוי. השינוי הזה התחיל, קיבל ממש את ההתנאה שלו, בשנת 2020, כאשר התהליך הזה אמור להסתיים בשנת 2030. אנחנו נמצאים היום בשנת 25, בפתחה של שנת 25, שזה בדיוק נקודת המעבר אל אותו המסלול הזה. אנחנו נמצאים בדקה ה-90 ביכולת שלנו להבין מה קורה פה ולבלום את זה. כי המציאות שלנו תסתכל חמש שנים אחורה, עד כמה היא השתנתה. אם אני הייתי אומר לך, מה הולך לקרות בעולם, ואני אמרתי דרך אגב, וזה קרה, ב-2019, והייתי אומר לך, מה הולך לקרות עד 2025, אתה היית אומר שזה נשמע די מופרך ודי הזוי. אבל כשאתה מסתכל אחורה, אתה אומר, אוקיי, כל הדברים האלה כן קרו, ואנחנו בתוך תהליך, אנחנו בשיאו של התהליך, שבשיאו של התהליך הזה אנחנו הולכים לפגוש אירועים כלכליים משמעותיים, משברי מזון, אנחנו הולכים לפגוש תסריט שנקרא החשכה של האינטרנט ושל הרשתות שלנו ושל התקשורת שלנו. אנחנו כבר ראינו חוק שעבר בכנסת השבוע, חוק של קארי, שר התקשורת, שבעצם אומר שאנחנו הולכים לחסום את האינטרנט בזמן מלחמה, לחסום את הנגישות לערוצי טלוויזיה וכן הלאה. זה סנריו שנגזר מתוך תרחיש שעבדו עליו, שנקרא סייבר פוליגון. שמי שניהל אותו זה ה-WF, ה-WEF. לפני מספר שנים, קלאוס שוואב, יושב ראש הפורום, בא ואמר, סייבר פנדמיק. והוא ממש תיאר את הסנריו הזה, שלא יהיה לנו חשמל ולא תהיה לנו תקשורת. והוא הסביר שזה יהיה תחת מעטה של מתקפת סייבר עצומה שתהיה, על המדינות בעולם, בתוך אירוע מלחמתי. אז אנחנו יודעים מה הולך לבוא. את כל הדברים האלה היה תרחישים דמויי מה שנקרא War Games, שניהלו כל נציגי המדינות בעולם. יש את אותו תרחיש של קריסה של המערכת הכלכלית ומעבר לדיגיטציה של המערכת הזאת. אנחנו נראה גם את זה קורה. כשהמערכת תיפול תחת מתקפת סייבר, כשהיא תקום, אנחנו כבר נקום עם מערכת חדשה, כולל מערכת כלכלית חדשה. שבה כבר אין מזומן, יש שקל דיגיטלי, יש דולר דיגיטלי, יש מטבע דיגיטלי של הבריקס שהולכים להשיק ב-22 לתשיעי, שזה עוד חודש וחצי, וכבר הודיעו שהולכים להשיק אותו. דרך אה, יורו דיגיטלי של מערכת שכבר עובדת, שנקראת יורו פי, דרך דולר דיגיטלי שהולך להיות מונפק, אה, דרך מערכת שנקראת FedNow, שכבר עובדת, דרך זה שהברי... אה, סליחה, ארגון ה-SWIFT אה, העולמי, באתר הרשמי שלו, SWIFT זה המערכת שמחברת את כל המדינות בעולם למערכת כלכלית אחת. היכולת של מדינות להעביר כסף אחת, השני, אחת עם השנייה. הודיע שהוא יפסיק את שירותיו בנובמבר. אז איך מדינות בדיוק אמורות להעביר כספים ביניהם? אוקיי, אז יש כבר את המערכת החדשה שהולכת להיות מושקת, אנחנו כבר יודעים איזה מערכת זאת, מי שכבר עוקב אחרי הדברים האלה לא יודע, זה יהיה דרך המערכת של הבריקס, שמייצרת אלטרנטיבה לסוויפט. אנחנו צריכים להבין שאנחנו לקראת אירוע כלכלי משמעותי, אירוע מלחמתי משמעותי, אנחנו לקראת הרבה מאוד אירועים משמעותיים. טוב, בוא נעשה פה. רגע, המשפט האחרון, הוא שהדבר שחשוב שנבין, שהאירועים האלה הם מתוכננים. שום דבר כאן הוא לא גזירת גורל. זה אירועים שאנחנו כבני אדם חושבים שהם מת... מתרחשים פתאום באופן ספונטני, כמו השביעי לעשירי, אבל הם לא ספונטניים. זה אירועים מתוכננים. ואנחנו כציבור צריכים להבין שאנחנו כציבור בעולם מותקפים, ואנחנו צריכים להבין שצריכים להיכנס למצב של התגוננות. כל אזרחי העולם, כולל פה בזווית שלנו, בתוך מלחמה בישראל. פה נראה לי שנסיים. טוב, תשמע, קודם כל תן לי לסגור את ההקלטה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. התראות בסרט הבא.